שמואל זורינאי, אנחנו ככה נמצאים בתוך מסע הצילומים המשותף שלנו, אתה מדיום, ורגע לפני שאנחנו מתחילים כאן לצלם, כי פתאום המיקרופון, הנבא, כל מיני שדים ורוחות נכנסו לתוך האולפן המדהים כאן ליד מגדלי עזריאלי עם הצוות, תגיד לי, מה זה? אנחנו באנו לדבר על תדר מסוים, והתדרים פה פשוט מאוד הסתדרו לתדר המתאים. לגמרי. וזה טבעי. זה חייב, זה חוק השתיים, ככה זה עובד. איזה יופי. סיכום שלך של המפגש שהיה לנו ביחד? אני רוצה להגיד מילה אחת, אפרופו שדיברנו לגבי הפולסא דנורא. האם מנהיג יכול להגן על עצמו או להגן עלינו כעם, אם הוא לא מגן על עצמו בחוק אנרגטי נגד אנשים שעם מניע וכוונה הולכים ועושים פולסא דנורא? כי אני יודע ש... יש אנשים שיושבים בכלא על ראיות לכאורה, אז על אחת כמה וכמה שאנחנו יודעים שיש בן אדם או קבוצה עם מניע וכוונה, וגם אומרים את זה בתקשורת, בכל ההיסטוריות זה היה אסור. צריך לעצור את זה, אתה אומר. ברור, צריך לשים חוק בנושא הזה. בין אם הם מאמינים, בין אם יש חוסר ידע בתחום. אתה בא ואומר, מעבר ליכולת שלך להילחם, לנטרל כמדיום וכולי, אתה בא ואומר, המדינה או ראש מדינה צריך גם להגן על עצמו כשבאים לחלותו. ברור. שמואל זורינאי, תודה לך על התובנה הזאת, ותודה רבה לכם שאתם ככה מציצים מאחורי הקלעים של האולפן של קונטנטרנאו TV. תודה רבה.